חברים, כתבה ריקי זקן. תהיה אדיב, תהיה נחמד, כך נוכל לטייל יד ביד. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, כך נהיה חברים על בטוח. תהיה אדיב, תהיה חבר, כך נוכל ביחד לשחק. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, כך נהיה חברים על בטוח. נשמח ביחד, ננצח את הפחד. יחד אנחנו יותר חזקים, יחד אנחנו יותר אמיצים. תהיה קרוב, נוכל ללחוש. נוכל ביחד להזדחל, להתחבא בתוך האוהל. תהיה נעים, תהיה נחמד. כתוף לי חיבוק ואתלה אותו על לוח, ככה נהיה חברים על בטוח.